זה עומר, הוא בן 4. וזה גיא, הוא בן 2. הטלנו עליהם מטלה פשוטה. ילדים, בואו הנה. בגיל 4, עומר מפגין יציבות יוצאת מגדר הרגיל. ובנוגע לגיא, פחות. מסקנה מתבקשת היא שארבע יציב יותר משתיים. סובארו XV 4x4 עם הנעה קבועה לכל אחד מארבעת הגלגלים, לאחיזה מעולה בכביש ולחוויית נהיגה מושלמת. כי ארבע עדיף על שתיים. מ-129,900 שקלים. We believe in four. סובארו.